פה הקלאש רויאל שלי. היום אנחנו עומדים לקנות את השחקן החדש, ונראה, נשתמש בו. ננסה איתו דקים. אני חושב שאני אחליף אותו פה בפרינסס. אוקיי, אתם מוכנים? וקנינו אותו. אני לא מאמין. יש לי את השחקן החדש. הוא פשוט חייתי. וואו, יש לי אותו רמה 3. טוב, בואו ננסה להחליף אותו בפרינסס. בואו נראה. יש לו 919 חיים. וואו, יש לו 200. טוב, בעצם זה לא כל כך חשוב. יש לו 128 למכה, וזה בומרנג, אז זה גם חוזר אליו. אותו דבר, damage per second. hit speed שלו זה 2.4. הוא מדיום, והוא יורה גם לאוויר וגם לאדמה. לוקח שנייה לשים אותו. טוב, בואו ננסה אותו. אוקיי. טוב, בואו נתחיל. וואו, מסריח. טוב, עכשיו זה עבד לי דווקא די טוב. אוי, יש לי פה גם בולר וגם את זה. לא השילוב הכי מי יודע מה, אבל טוב, ננסה אותו. טוב, בינתיים אני עוקף אותו פה לא, עוד לא. הוא עוקף אותי בקצת בדמג'. בואו נראה מה הוא ישים. אוקיי, נתנו מכה. בואו נשים לו בולר ואת הקלף החדש. וואו, זה בטח שילוב פשוט חזק. אוי, לא, איזה באסה. וואו, איזה שילוב. טוב, בינתיים הולך לי פה ממש טוב. וואו, הוא פשוט חזק. וואו, כמה דמג'. וואו, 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 לא טוב. טוב, בינתיים אני מוביל עליו למצב הנקודות. וואו, הקלף הזה הוא פשוט חזק. אני חושב שעומדים לתת לו נרף מטורף, כי הוא פשוט חזק מדי. טוב, בואו נפתיע אותו עם לוג. שים לו פורנס. אוי, שם לי לבה. טוב, הפורנס שלי הפייר ספיריט ייתן לי מכה. אוקיי. אוי. טוב, נשים את זה. וואו. וואו, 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 לא טוב בכלל. וואו. מצבי לא טוב. אוי, לא. וואו. אוקיי, יש לו דק מסריח. לא. הוא הרס לי בניין. אוי, לא. לא. לא, אני לא מאמין שהפסדתי את זה. טוב, זה היה הדק הניסיוני שלי. בואו ננסה עוד אחד. וואו, יש 9 מחוברים. אוקיי, עוד פעם הוא. למרות שנראה לי שהייתי צריך לשים את הפרינסס. טוב, נעשה את זה משחק הבא.
אוקיי, הוא לא חשף את הקלף הזה במשחק הקודם. נשים לו פה לוג. טוב, לא השארתי לו פה הרבה חיים. תנקס. בוא נעשה ככה. וואי. מעצבן. אוקיי. סבבה. וואו. וואו, הקלף הזה הוא פשוט מטורף. וואו. זה פשוט מטורף מה שהוא עושה להם. וואו. טוב, נשים לו פה בולר. אוי, איזה מסריח הוא משחק עם אקסבו. טוב, בואו ננסה לא לתת לו לקחת לי את הבניין הזה, להרוג לי אותו. היי. אוקיי, בוא נראה. יש. וואו. אני לא מאמין, עוד מכה אחת מהאקסבו והוא היה פשוט מת. לא. טוב, לא נורא, יצאתי פה עם הרבה מאוד דמג'. אוקיי, יצא לי דווקא די טוב פה. אוקיי. אני צריך לזכור שיש לו את הלאבה. תראו איזה מרחק, איזה טווח מטורף יש לו, וואו. לא. טוב, בואו נראה מה הוא יכול לעשות לסקלטונס. היי. לא מקום כל כך טוב לשים את זה. זה פשוט משמיד, וואו. לא. אוקיי, הוא לא יצא מפה עם כל כך הרבה דמג', אבל כן, בהחלט היה לו דמג' יפה. מה הוא עושה? הוא ידע שהוא עומד להפסיד. אוקיי, יש לו טווח גדול, אז השחקן הזה הוא באמת ממש ממש טוב. אני ממליץ לכם להשתמש בו, למי שיש. טוב, אז זה הסרטון שלנו להיום. תודה רבה. תנו לי סאבים ולייקים.